חודש טוב לכולם. שיהיו בריאים. הרבה נחת לילדים שלכם. שיהיה לכם פרנסה טובה. שלום בית. שלום במדינה. חתנים. שום דבר לא חסר לכם. שלא יחסר לכם. מה שבעולם טוב, הטוב נותן לכם. תשתמשי בקרוב בזקט הלבן שלו. להתראות. חודש טוב. חתנים, כלות. חודש טוב. ממש חתנים, כלות. אמן ועד הראש תומד בשם. שיהיה שולחן יותר גדול. אמן. עם חתונים גדולים. בתים טובים, עם חמודים. הרבה אוכל. ובריאות. חתנים נגופתי. שלום בית. כלות, חתנים, הכל. גופתה. חתנים, הכל. אמן. חודש טוב. דעתוני כדי שווה אחד בידר נשים, פשי. חודתונה דעתוני. חותונה דעתוני כד. שבח ובשם. שاشتو کمتر خدای